לא להסכים עם ליבוביץ' זה תמיד בשבילי כבוד גדול. להסכים איתו זה ודאי כבוד גדול, אבל לא להסכים איתו זה כבוד גדול, כי אין לנו אפילו שניים כמובן. ישעיהו ליבוביץ' הוא אחד מיוגי הדעות היהודיים הנערצים עליי ביותר בזמן הזה. הוא גם דמות פוליטית, מרתקת. אצל ליבוביץ' התאחדו יחד דברים שהצירוף שלהם הוא די נדיר. יש לו אירודיציה בלתי רגילה, השכלה רב-תחומית, אינטרדיסציפלינרית, בלתי רגילה. ראשית כל, אני מעריץ אותו אישית. אני מעריץ את האומץ הלב הציבורי שלו. אני מעריץ את האינטגריטי שלו. יש לי הרבה כבוד לדמות הזאת, לכשעצמה. הוא גם מופת להרבה מאיתנו. הוא הולך ראשון. הוא גם צנוע מאוד. הוא לא זקוק להבלי העולם הזה, הוא לא זקוק לרכוש, הוא לא זקוק לכסף, הוא לא זקוק לכבוד. מבחינה זאת, ליבוביץ' הוא כמעט אידיאל של ההתנהגות האנושית היהודית באופן כמעט אבסטרקטי, כן? הוא אבסטרקציה של הרבה דברים, ליבוביץ'. עד היום אני מורה בעולמה של היהדות, ואין זה עניין אינטלקטואלי בלבד, אלא קבלת פרוגרמת חיים יחד עם חיובים וערכים הנכללים בה. מבחינה מקצועית, עסקתי כל ימי במחקר ובהוראה. כימיה אורגנית, ביוכימיה ופיזיולוגיה. תחילה במוסדות מחקר בגרמניה, ומ-1934 עד 72. באוניברסיטה העברית בירושלים. בתחום עבודתי האקדמית יש לכלול גם את פעולתי בעריכת האנציקלופדיה העברית הגדולה, שבה הייתי ב-22 מכרכיה עורך המדור למדעי הטבע והרפואה, וב-13 מכרכיה גם העורך הראשי והכללי של המפעל כולו. כמו כן, הייתי כל ימי מורה בתחומים שונים של ההגות הפילוסופית, הן בעולמה של היהדות והן בפילוסופיה הכללית, בעיקר בתחום הפילוסופיה של המדע,
ובתורת ההכרה. ובמישור אחר, עיסוקי בדת ובאמונה, בתיאולוגיה היהודית ובחשיבה ההלכתית. לאחר סיום תפקידיי הפורמליים באוניברסיטה העברית, הוזמנתי להצטרף כחבר אורח למחלקה לפילוסופיה בפקולטה למדעי הרוח, אשר בה אני מורה עד היום. ראש המשכילים בישראל, הוא ראש ההוגים היהודיים בדור שלנו, והוא ראש המבקרים החברתיים, ראש אנשי הרוח בישראל. ליבוביץ' אף פעם לא ברר במילים ואמר את מה שהוא חושב שמן הראוי לומר אותו. אני לא רוצה לקרוא לו נביא, מפני שזה, האנלוגיה הזאת היא מטעה והיא גם עליו עצמו לא חביבה. אבל אם אנחנו מסתכלים על הנביא בתור מי שביטא רעיונות מסוימים בתהורתם, בלי שום חשבונות רטוריים, פוליטיים, של נוחיות ופופולריות וכיוצא בזה, אלא היה הנציג הנאמן של הרעיונות, האידיאולוג הצרוף, ליבוביץ' בוודאי ממלא את התפקיד הזה. היום הרבה בני אדם, הרבה מאוד, חוזרים מזכירים לי מה שאני כתבתי חודשים אחדים אחרי מלחמת ששת הימים. ואז כתבתי, זה באמת בראשית 68, זאת אומרת חודשים אחדים אחרי המלחמה, שהניצחון הצבאי המזהיר הזה הוא קטסטרופה מבחינה פוליטית והיסטורית למדינת ישראל. והיום הרבה אנשים מזכירים לי את הדבר הזה, ואומרים שאז לא הבינו את הדבר, והיום הם מבינים אותו. הוא צודק 100% בעניין הזה. אני זוכר שלא הרבה זמן, אחרי מלחמת ששת הימים, ראיינתי אותו, ואז הוא אמר לי שהמצב הזה מוביל להקמתם של מחנות ריכוז בישראל. אז אני חשבתי, מה אתה מקשקש? לאט לאט זה הביא להקמתם של... מחנות ריכוז למי? לערבים. כן. מחנות ריכוז, לא רק לערבים, מחנות ריכוז לערבים יש לנו כיום, כן? מחנות ריכוז גם ליהודים. ואז חשבתי, מה אתה מקשקש? לאט לאט זה בכל זאת הביא להקמתם של מחנות מעצר המוניים כאלה שהם... אני לא הייתי קורא להם מחנות ריכוז, אבל כן, אלה מחנות מעצר שיש בעיה איתם. התוצאות של מלחמת 67 לגבינו הן תוצאות טרגיות, כי ברגע שתקעו בשופר על יד הכותל המערבי, וברגע שהשטחים שכבשנו ב-67, אצל יותר ויותר ישראלים, חדלו להיות עניין של קלפי מיקוח לשלום, אנחנו נחזיק אותם עד שהם יטלפנו אלינו, והפכו להיות עניינים שאי אפשר להיפרד מהם מסיבות דתיות או מסיבות אסטרטגיות או מסיבות של שטיפת מוח. מאותו רגע התוצאות האלה הלכו ונעשו יותר ויותר טרגיות לגבי מדינת ישראל. מה התרחש בפועל מבחינה חברתית פוליטית בארץ בין 48 ל-49 ל-67 מבחינת המצב? מידה רבה היה גולמי, מכל הבחינות, מבחינה פוליטית, מבחינה סוציאלית, מבחינה תרבותית, אבל כל האפשרויות היו פתוחות, כן. אפשר היה, כן, להיאבק הרבה דברים. עכשיו באה מלחמת שש ימים, מדינת ישראל פתאום הפכה למנגנון של שלטון יהודי אלים על עם אחר.
ולמעשה, מאז, אין לה בכלל פונקציה אחרת מאשר לקיים את השלטון הזה. לזה מוקדשים כל הכוחות, גם המטריאליים, אבל גם כל הכוחות הרוחניים, כל האינטרסים, כל הבעיות, כל הדאגות, כולם מכוונות לדבר הזה. תוך התעלמות גמורה מכל הבעיות של העם היהודי בכללו, וגם של העם במדינה הזאת. בעיות החינוך, בעיות היחסים הדתיים, אפילו בעיית הבריאות הציבורית. מפני שכל הכוחות, גם כל הכוחות הנפשיים, מגויסים למטרה הזאת. קיום שלטון אלים. כן. על הפלסטינאים. כן. אחת הכותרת, ארץ ישראל השלימה, כן. החזון העיקרי. הממסד הפוליטי הישראלי, מסתכלים על זה על פני תקופה של 40 שנה, כל הממסד הפוליטי הישראלי, עם גוונים שונים, כן? לקה בחוסר, אפילו לא בעיוורון, אלא בחוסר יכולת לפעול ולהפיק את האידאות הנכונות ואת היוזמה הנכונה לשלום. ב-67 היו שלבים שונים ומאוד מורכבים של המדיניות הישראלית. אז זה נכון שגם ממשלות המערך וגם ממשלות הליכוד לא היו מוכנות לעשות את אותו סוג של ויתור שבלעדיו לא יכול להיות פה הסדר. אני לא מהתמימים שחושבים שהבעיה המרכזית של הקונפליקט היא הכיבוש. היא אולי הבעיה הקשה והמחיבה ביותר והמשחיתה ביותר את הצדדים בקונפליקט הזה. היא החלק הכי מכוער שלו, היא החלק הכי אכזרי שלו כעת. אבל זה טעות מהם כמוה, לחשוב שאם ייפסק הכיבוש, ייפסק הקונפליקט. הקונפליקט ייפסק כששני הצדדים יעשו שלום. חלק מהשלום הזה יצטרך להיות הפסקת הכיבוש. סיום הכיבוש הישראלי והקמת מדינה פלסטינית לצד ישראל. יש לך כאן הגדרה ברורה לגמרי, במה אני מסכים עם ליבוביץ' עד הסוף, ובמה אני חולק עליו עד הסוף. אילו היינו מקבלים את התפיסה שישראל צריכה לסגת חד צדדית, העולם הערבי היה רואה בזה לא מעשה מוסרי של עם שהחליט שהכיבוש משחית את כולם והוא לא צודק, הוא היה רואה בזה ניצחון מכריע של הערבים, והניצחון המכריע הזה בהחלט היה מעודד אותו להפעיל אותם אמצעים כדי לנצח גם בשלב ב', כלומר לחסל את ישראל. כי האידיאולוגיה של חיסול ישראל קיימת, ואין יום שאנחנו לא שומעים ביטויים שלה. יש עובדות, כן, שצבא הגנה לישראל המצויד במיטב הנשק האמריקני, לוחם בגבורה ילאית נגד אוכלוסייה שאיננה מחזיקה נשק ביד. שבשנתיים האחרונות נרצחו בידי צבא הגיבורים הזה 150 ילדים בגילים בין 3 חודשים ל-14 שנה. זה קטם אשר לא יימחה מן ההיסטוריה של העם היהודי.
שגנרלים יהודים, גנרלים יהודים, נותנים הוראות לשבור ידיים ורגליים לשבויים. והחיילים מעלים את הפקודות האלה, זה העניין. מעלים אותם. לא שיש מרצחים שהם גנרלים, זה יש בכל האומות האלה. אלא שפקודותיהם מתמלאות. אפילו המצאה מיוחדת שלנו של פקודה בלתי חוקית שמקבל חייל והוא חייב למלא אותה. פרט למקרים יוצאים מן הכלל שהם, הפקודה היא על פי התוכן שלה כל כך זוועתית שזה מקומם את הלב ודוקר את העין ומתנוסס ככה מהבית המשפט ושמתנוסס שם הדגל השחור של אי החוקיות. אם אתה מקבל פקודה בלתי חוקית, כלומר, לא הייתה למפקד שלך סמכות לתת לך אותה. זה לא סיטואציה מיוחדת, נוכח פני האויב, משהו דרמטי כזה. זה יכול להיות סיטואציה משטרתית כזאת, יותר שקטה. עניינים של רכוש וכיוצא בזה. הפקודה היא, אם הפקודה היא, אפילו אם אתה יודע שהיא בלתי חוקית, ואתה, אבל לא מתנוסס עליה, הדגל השחור של הדברים, של מעשי הזוועה ופשעי המלחמה, אתה חייב לעשות את זה. ואת אפילו החוק הישראלי כבר נכנע לאתוס הזה של צפצוף על החוק. פקודה בלתי חוקית, אתה חייב למלא. פקודה בלתי חוקית, זה שאני יודע שהיא בלתי חוקית, זה לא נימוק מספיק בשבילי כדי לא למלא אותה. רק המקרים הקיצוניים של כפר קסם, שמעמידים אנשים, אזרחים בשדות ויורים בהם. זה כבר הדגל השחור. אבל דברים פחות חמורים, הם כאלה שאתה אומרים לך, המפקד שלך יעמוד לדין, כי הוא נתן פקודה בלתי חוקית, זה בסדר. אבל אתה תעמוד לדין אם לא תבצע את הפקודה. כשאתה בא ואומר, רגע, היא בלתי חוקית, מה פתאום שאני... אני אבצע אותה בכלל. תוקפים אותי שאני דואש את הסרבנות לא למלא פקודות. זה למעשה טענתו של אשמה. אני הייתי קצין ואני פעלתי לפי פקודות חוקיות. חוקיות. וזה נכון. זה נכון. וזה נכון גם במקרה של החיילים שקיבלו פקודה לשבור עצמות בגדה. כן. אז לאן הגענו אם אנחנו צריכים להשתמשים באותן טענות של שרץ כמו אייכמן? עכשיו אתה מתחיל לדבר באותם הדברים שעליהם אני מדבר ועליהם אני כותב, כן? אבל מה לעשות שרוב הציבור הישראלי לא רואה את הדברים בצורה כזאת? טוב, אז רוב הציבור הגרמני גם כן לא ראה את הדבר הזה ככה. ולכן אני אומר, אנחנו הולכים לקראת יודו-נאצי. אתה יכול לראות מנטליות נאצית ממש? באמת שלהם. מנטליות נאצית מובהקת. כיצד מתייחסים ליהודים שרוצחים ערבים? אז רובם אומר, בן חייב, הוא הרג ערבי.
תדע שזה רחב מאוד מאוד. שלפני שבועות אחדים קרה מקרה בראשון לציון, אתה יודע על זה. שפשוט יהודי לקח רובה ויצא אל הרחוב, כן? וכאן לא היה שום עניין של התנגשות או של התגרות או של הטלת אבנים, אלא פשוט יצא הרחוב, מקום שעמדו פועלים ערבים שבאו לבקש עבודה, והרג שבעה ערבים, סתם. אבל בחוגים רחבים אמרו, בן חיו, כן? בחוגים רחבים מאוד, חבל שהוא הרג רק שבעה. זה משפיע אפילו על בתי המשפט. קראת אתמול שלשום את המשפט של אותו אדם מן המתנחלים, כן? שירה לתוך חצר בית ספר ערבי, בית ספר לילדות, כן? והרג ילדה אחת. הוא קיבל שנה וחצי מאסר. זה הכל. זה הכל. לא הייתה לו הכוונה להרוג את הילדה הזאת, הוא רק סתם ירה לתוך חצר. תאר לעצמך שערבי היה יורה לתוך חצר של בית ספר יהודי. תאר לעצמך הדבר הזה. ליבוביץ' הוא הסרגל, הוא אמת המידה שעל פיה אנחנו יכולים לפעמים למדוד את מה שקרה לנו, את התנהגותנו. הוא בעצם מקריב את עצמו, מפני שהוא חושב שזו הקרבה כמובן, אבל הוא מקריב את עצמו על מזבח אמונתו. כבוד לא חשוב לו, מה שאומרים עליו לא חשוב לו, אבל במונחים בורגניים, רגילים, הוא מקריב את עצמו, כיוון שהוא משמש, הייתי אומר, לא רק כמעין סרגל, אמת מידה, אלא במונחים של קרב, הוא זה שמוכן להטיל את גופתו על גדר התיל כדי שאחרים יעברו. אם המנגלון השלטוני הזה יצליח, כאן המילה אופרטיבית היא כמובן המילה אם, כן? אם הוא יצליח לקיים את הקו המדיני שהוא הולך בו, אז מדינת ישראל תהפך למדינה פשיסטית במלוא משמעות המילה הזאת. היא כבר היום נמצאת בדרך לזה, אבל עוד לא הגיעה לזה. אבל היא תגיע לזה בפנים וכלפי חוץ, היא תגיע למלחמה עד חורמה עם כל העולם הערבי, ואותה מלחמה הסימפתיה של כל העולם יהיה לצד הערבי. למה בדיוק אתה מתכוון שמבחינה פנימית היא תהפך למדינה פשיסטית? למדינה פשיסטית כפי שאנחנו מכירים אותה. משטרה חשאית כן, ודאי, מחנות ריכוז לא רק לערבים, מחנות ריכוז לערבים יש לנו כיום, כן? מחנות ריכוז גם ליהודים. יהודים כמוני. לא לי, כן? שאני בן 88, ולכן זה לא חשוב. אבל ליהודים כמוני. המאבקים לפני ששת הימים, ב-19 השנים הראשונות של המדינה, היו מאבקים מהותיים בעיניך? חשובים? הם היו חשובים מבחינת הבעיות הפנימיות, הבעיות האדמיניסטרטיביות וכו' וכו'.
הם כמובן לא התייחסו לבעיה העיקרית, כן, הבעיה העיקרית, הבעיה ההיסטורית, בעיית העם היהודי. בעיית העם היהודי, כן, בעיה אחרת לגמרי משהו בעיית מדינת ישראל, והיא כמובן, מבחינה היסטורית, החשובה ביותר. משבר של העם היהודי שהתחיל לפני קרוב ל-200 שנה. מי הוא יהודי? זה שאלה שהיום היינו זה הגדרה. מי שמזדהה מצהיר על עצמו כיהודי. מי הוא יהודי בעיניך? מי שרוצה להיות יהודי. לזה יש לי התשובה הכי קצרה בעולם. אני אגיד לך את זה מחודד. כל אדם שהוא מספיק מטורף לקרוא לעצמו יהודי, הוא יהודי by definition. זה הכל. ראשית המאה ה-19 התחיל המשבר הגדול של העם היהודי, המשבר של הלאומיות היהודית. כן, הלאומיות היא ביטוי לתכנים ערכיים ספציפיים שיש לעם הזה. התוכן הערכי הספציפי של העולם היהודי קרוב ל-3,000 שנה, זאת הייתה היהדות. כן, הלאומיות היהודית לא הייתה עניין ביולוגי, כן, מעולם לא היה גזע יהודי, גם בצורתם של היהודים היה. היא לא הייתה גיחות טריטוריאלי, זה ברור, כן, זה המהות של ההיסטוריה של העולם היהודי, כן, שהיא איננה קשורה בטריטוריה, כן. והיא לא הייתה פוליטית, הלאומיות היהודית לא הייתה קשורה במסגרת פוליטית. זאת אומרת, התוכן של הלאומיות היהודית ההיסטורית הייתה היהדות. היא הייתה התוכן הלאומי של העם היהודי. בו ברגע שהיהודיות, זאת אומרת השייכות לעם היהודי, פסקה מלהיות מוגדרת על ידי היהדות, אין יותר בכלל שום נכס לא רעיוני ולא פרקטי המשותף לכל אלה המוחזקים היום יהודים. אני אינני מכיר שום תוכן ערכי. לא בפרוגרמת החיים הריאלית, ולא בעולם הרעיוני, שהוא משותף היום לכל אלה שמוחזקים היום להיות יהודים. מה עם הגורמים המרכזיים למשבר שחל ביהדות החל מהמאה ה-19, סוף המאה ה-18? אני לא בטוח שצריך לקרוא לזה משבר. זה משבר רק בנקודת המבט הפנימית של הדת היהודית. מבחינת הדת היהודית זה משבר עמוק שכמוהו לא היה וכמוהו לא יהיה. ואולי הוא מביא אותה במובן מסוים לסוף הדרך שלה, בצורה ההיסטורית שלה. כי הדת היהודית רצתה להיות הדת של היהודים, ועול המצוות שהדת היהודית מדברת עליו, הוא עול המצוות של כל יהודי ויהודי. בין אם אתה מעוניין בזה או בין אם אתה לא מעוניין בזה. אתה שבת, אתה צריך לשמור, אתה יהודי. זה מה שאומרת לך ההלכה האורתודוקסית. עכשיו, עד לפני 200 שנה זה היה הסטנדרט. היו חריגים, היו יוצאים מן הכלל. הנביאים צועקים על כל מיני עוולות שהם מוצאים סביבם, משמע שהיה על מי לצעוק. ואנחנו קוראים גם בתולדות הקהילות היהודיות, תמיד היו אנשים עבריינים באופן דתי. אבל הסטנדרט היה שהם בני הקבוצה הדתית, והחוק הדתי שולט בחייהם. בחריגים טיפלו כמו שהם מטפלים בחריגים, באנישה, בלחצים חברתיים וכיוצא בזה. עכשיו, הרוב המכריע הוא כזה. עכשיו הקבוצה הדתית שהדת מעניינת אותה צריכה להגיד לעצמה מה בדיוק אני עושה עם הרוב המסיבי של היהודים שהם מצפצפים על החובות הדתיות שלהם. עכשיו
עכשיו, תראה, רוב היהודים הם לא מתעניינים בדת, אבל ביהדותם הם כן מתעניינים. יש יהדות אלטרנטיבית, יש אלטרנטיבה חיה, וכזאת שהיא כבר הוכיחה את מנגנוני הקיום שלה. יש, יש דור של ילדים שגדלים בצורה כזאת שהם רוצים להיות יהודים, כמו ההורים שלהם, אבל כמו ההורים שלהם הם לא מתעניינים בדת. אם אתה שואל כי בנים מתגלמת היהודיות שלכם, הג'וישנס שלכם, אז הרוב הגדול בכלל אינם יהודים לענות על הדבר הזה. באמת אינם יהודים. אבל אנחנו יהודים, אבל אין יותר תוכן לאומי של החטיבה האנושית הנקראת היום העם היהודי. לא מבחינת אורח החיים משותף, לא מבחינת הפרקסיס של החיים, ולא מבחינה נפשית או רעיונית או ערכית. זה המשבר הגדול של העם היהודי, שאינני יודע את פתרונו, ולכן אני אינני יודע מה בכלל עתידו של העם היהודי ההיסטורי. הדת היהודית היא במשבר כזה, מפני שהיא לא יודעת, אין לה שום מנגנון שמאפשר לה לבלוע את צורות הקיום האלטרנטיביות, הלא דתיות, של הזיקה ליהדות. האורתודוקסיה היהודית לא הצליחה לבלוע את התופעה הזאת של קונסרבטיבים נניח, או של רפורמים, של קבוצות דתיות, עם מנהגים אחרים, עם נורמות אחרות. על אחת כמה וכמה שהיא לא מסוגלת לבלוע את התופעה הזאת של יהודי שהוא מנוער לגמרי מכל זיקה דתית. מעניינים אותו, לא מעניינים אותו בכלל, לא אלוהים ולא מצוותיו. ואין לדת היהודית בסגנון האורתודוקסי שלה מה לעשות בקשר לזה. לכן היא במשבר, מפני שאין לה יחס מפותח אל התופעה הזאת. אז מתוך המשבר הזה צמחה התופעה של יהודים אשר העניין הזה של המסגרת של עצמאות לאומית מדינית הפך בשבילם להיות התוכן של הלאומיות שלהם. נשאין להם תוכן יהודי אחר. זה התחיל במחצית השנייה של המאה ה-19. אשר בשבילם יהודיותם מתבטאת בחתירה למסגרת של עצמאות לאומית מדינית. וזה עניין של הפיכת הלאומיות מדבר אקזיסטנציאלי, שאיננו תלוי כלל במגמה, אלא זה באמת מהותו של האדם הזה, הפיכתה לפרוגרמה. וזהו אותה הלאומיות אשר מביאה לברבריות, לברבריזציה. ברוח דבריו של איש רוח בן המאה ה-19, פרנץ גרלפרצר. ופרנץ גרלפרצר הזהיר אז מפני הדרך המובילה von der Humanität durch die Nationalität zur Bestialität. Min ha-Enushiyut derech ha-Leumiyut el ha-Chayatiyut. הוא כתב את זה ב-1848. 48. תראי, וזאת היא הדרך אשר באמת העם הגרמני הלך עד הסוף. ואנחנו עלינו על הדרך הזאת אחרי מלחמת ששת הימים. אתה באמת מאמין שאנחנו עלולים להגיע לדרגה של הנאצים? אם אנחנו נמשיך לקיים את הקו המדיני הזה, אז ודאי הוא שנגיע לזה.
כולל מחנות השמדה נוסח אושוויץ? כולל מחנות השמדה נוסח אושוויץ לפלסטין לערבים? אפילו זה איננו מן הנמנע. על כל פנים, אני אגדה בצורה טבח המוני, הוא אפשרי. אם נמשיך בקו הזה. בעיה המהותית של מדינת ישראל הדחופה ביותר, אני לא יודע אם המהותית, הדחופה ביותר היא בעיית השלום עם הערבים. אולי המהותית ביותר היא בעיית הגדרת זהותה ומטרותיה בצורה שתהיה מוסכמת על רוב גדול של אזרחיה. בין הבעיה הדחופה ביותר, שלום עם הערבים, לבין הבעיה המסובכת והמהותית ביותר, הגדרת הזהות העצמית, יש קשר עמוק. אי הגדרת הזהות מפריע לנו ללכת את חלקנו לכיוון השלום. אני לא אומר שאם אנחנו נלך את חלקנו יהיה שלום, יש גם צד שני. והיעדר השלום מפריע לנו, מעכב אצלנו את התהליך של הגדרת הזהות העצמית. זו בעיה עיקרית, המחרת, היא מדינת ישראל תצליח לשחרר את עצמה מן העומס הפוליטי, גם הלאומי, גם החברתי, שהוא בקיום שלטון אלים על עם אחר. אם היא לא תצליח להשתחרר מן הדבר הזה, אין לה עתיד. דרך אגב, אתה לא שאלת אותי על הערבים, אבל אילו היית שואל אותי על הערבים, הייתי אומר שיש להם בעיה דומה מאוד. כשאתה אומר הערבים, למי אתה מתכוון? כל הערבים, כל העולם הערבי, לא רק הפלסטינאים, יש להם בעיה דומה מאוד. איפה נגמרת הפלסטינאיות ומתחילה הערביות? ויש כאן משהו אנלוגי לשאלה עד איפה אני, עמוס עוז, אדם ישראלי, ומי כאן והלאה אני אדם יהודי. פלסטינאי ערבי. מה המקום של הדת בתוך החיים המדיניים? בעיה שעושה בנו שמות, עושה גם בהם שמות. ומצב הקונפליקט מקשה מאוד על קבלת הכרעה ברורה בשאלת הזהות. כי מצב הקונפליקט הוא מצב נאורוטי, הוא לא מצב נורמלי לאדם. בוודאי לא קונפליקט לחיים ולמוות. והוא משגע את כולם, גם אותנו וגם את הערבים. אם יש לדת פונקציה פוליטית משמעותית, היא מתבטאת בזה שהיא ניצבת מול השלטון. לא במובן זה שהיא בהכרח נגד השלטון, אלא היא גורם עצמאי אשר דן את השלטון, ויש לו שיפוט על השלטון, והוא עצמו איננו חלק של השלטון הזה. הדת בצורתה הרשמית הישראלית היא ענף מנוון ומזיק, ללא שום ספק. זאת אומרת שהמרכז... שוב השילוב של דת ומדינה. אם היו נותנים לדת לחיות לבד, היא הייתה נותנת למדינה לחיות לבד, וגם הייתה לה אפשרות תקומה. מה זאת אומרת אם היו נותנים לדת לחיות לבד? אם היו מפרידים אותה מן המדינה, על כורחה, על כורחה. הייתה סיטואציה אפשרית כזאת. אם היו כופים עליה להמשיך לחיות כדת, ולהמשיך להפעיל את כל כישרונותיה האדירים בהתקדמות כדת, היא הייתה ממשיכה את אותו זרם אינסופי של מוטציות, ויוצרת שוב זרם משמעותי. אבל הכניסו אותה למדינה וכפו עליה ניוון. היום היא לא מפעילה יותר את ראשה, היא מפעילה רק את שריריה. היא לא צריכה להפעיל את ראשה יותר. היא מפעילה את השרירים, את הלחץ הפוליטי, את הלחץ הקואליציוני, וזהו, למה צריך להתאמץ? לא צריך להתאמץ, מרביצים קווץ' ומקבלים את מה שרוצים. בעקבות שורת מאמרים שכתבתי בשנות ה-50,
על בעיית הפרדת הדת המדינה, היו לי בין השיחות, בין כמה שיחות שהיו ביני ובין גוריון, שיחה אחת שהייתה מוקדשת כולה לנושא הזה. והוא ממש חושב שהוא מבין את עמדתי. שאני דורש את הפרדת הדת המדינה, משום שאני רוצה ביהדות ובדת ישראל שתהיה גורם עצמאי. ללא חלק של מנגנון של המדינה. ולכן, זה הדבר המעניין, אומר בן גוריון, אני לעולם לא אסכים להפרדת הדת מהמדינה. אני רוצה שהמדינה תחזיק את הדת בידה. וזו באמת שחצנות קצת מוגזמת, מכיוון שלחשוב שהוא, עם כל כוחו כבן גוריון ומנהיג מפלגת הפועלים הנפלאה, יצליח להשתלט על דת כל כך חזקה וכל כך סורווייבלית, כמו הדת היהודית, שהיא חכמה ממנו, ולא רק בשם הניסיון, מכיוון שהוא היה לו ניסיון של כמה שנים או עשרות שנים של פוליטיקה, להם יש חוכמה מצטברת של 2,000, 3,000, 4,000 שנה של להסתדר עם ממזרים הרבה יותר גדולים ממנו. וקרה בדיוק ההפך, הוא ניסה לשבת על הנמר ועכשיו הוא לא יודע איך לרדת ממנו. היה פותר לנו הרבה בעיות. אני רוצה שהמדינה תחזיק את הדת בידיים. נו, זה המצב במדינת ישראל. דת ישראל הרשמית, המילה המכרעת כאן הרשמית, כן. היא פשוט מעין דפרטמנט של אדמיניסטרציה של המדינה, או כפי שאני מבטא את הדבר הזה, היא הפילגש של המדינה. לא האישה של המדינה, אלא הפילגש. The kept woman. הוא אמר אנגלי שכתב את זה. Religion is the kept woman of the government. ומה שנקרא הממסד הדתי במדינת ישראל, אלה פשוט הסרסורים, זה פימפס. של הזונה הזאת, שהיא היום דת ישראל, הרשמית. וזה מה שבן גוריון רצה. בוא נדבר על, על הזהות הישראלית. כן, בוא נדבר. יש דבר כזה? בוודאי שיש דבר כזה. יש מאוד מאוד דבר כזה. לא, אין דבר כזה. מפני שישראל היא אקספרימנט, היא ניסיון שעדיין לא הצליח ועדיין לא נכשל. היא חברה שנמצאת בהתגבשות. בוא נדבר על זהות ישראלית. יש דבר כזה? ודאי. כדי להכריע בשאלה הבסיסית, מי אנחנו, צריך פה לעשות מלחמת אזרחים. כמובן שכמו הפסל במובן האפלטוני, כן. אתה צריך לקחת את גוש הסלע ולחצוב ממנו. להוציא את זה. כלומר, בתוך כל גוש סלע יש פסל, אתה צריך רק להוציא את הפסל מתוך הגוש. והזהות הישראלית היא בתהליך ההפקה של הפסל מתוך גוש הסלע. וגוש הסלע הזה הוא לא שיש קריירה. זה דבר שמורכב מאלמנטים רבים ושונים שמקשים על העיצוב של הזהות הישראלית המובהקת, אבל עושים אותה עוד יותר מגוונת ומעניינת. גם העמים שהולכים פה עם שלט גדול, אנחנו הציוויליזציה ואנחנו החסד והרחמים,
גם הם, לפני שהגדירו את עצמם, למשל בעניין הכנסייה והמדינה, שפכו דם והיו מלחמות נוראות. בכל מקום. אז בשאלת הדת והמדינה, בשאלת ישראל והתפוצות, בהרבה שאלות אחרות, הכרעה מיידית פירושה שפיכות דמים. מה זה הישראליות? כל דבר שמסביבך הוא הישראליות. האופן המסוים שבו אנחנו מגיבים בתוך המציאות הגיאוגרפית שלנו, הלשונית שלנו, כל מה שקשור בכך. אם כן, מבחינה זאת, זאת היא היהודיות הטוטלית. אני רואה את הישראליות כמו היהודיות הטוטלית. אני יותר יהודי מהרבי מלובביץ'. אני יותר יהודי מהרב הראשי של אמסטרדם. מדוע? כיוון שכל חיי הם נמצאים בתוך מסגרת יהודית. יהודים מושלים עליי, יהודים יכולים להכניס לבית סוהר, יהודים, אני משרת בצבא היהודי, אני מדבר את השפה היהודית, אני חי בארץ היהודים. כל מה שמסביבי הוא יהודי, כל דבר שאני נוגע בו הוא יהודי. ולכן היהודיות שלי, הישראליות שלי היא הביטוי בעצם לטוטליות של היהודיות שלי. ולכן מבחינה זאת אני רואה את עצמי, הזהות הישראלית היא מובנת בעיניי כשם שהייתה, אני לא צריך שהיא תיווצר. אי אפשר היה להכריע ב-48 או ב-56 או ב-68 האם זו מדינת יהודים כמו שהרצל רצה או מדינה יהודית כמו שאומרים לנו עכשיו. וזה לא הבדל סמנטי, זה הבדל עמוק מאוד. אי אפשר היה להכריע בזה בלי להגיע לקונפליקט חמור מאוד בין יהודים ליהודים. אתה יודע, אני שוחחתי עם שאר המעוינים על, על מה שנקרא זהות ישראלית. רציתי לבדוק, בדקתי עם כולם אם יש דבר כזה שנקרא זהות ישראלית. מה דעתך על זה? זהות ישראלית, כן. אני יכול לראות לך מה זה זהות ישראלית. זה זהות ישראלית. למה אתה מתכוון? תעודת זהות? כן. זה זהות ישראלית? זאת זהות ישראלית. אתה קורא לתעודת הזהות זהות ישראלית? ודאי. האם יש לנו זהות? לא, אין לנו. כל כך אין לנו שאנחנו עכשיו זקוקים לשואה כדי ליצור את זהותנו. מה שקרה הוא שהשואה מהשתקה מוחלטת בשנות ה-50 הגיעה לפופולריזציה אדירה שקיימת היום, עד כדי כך שהיא נוכחת כמעט בכל יום ובכל תחומי החיים כמעט. אין יום שהשואה איננה מוזכרת בהקשר זו או אחר באחד העיתונים. בדוק מה שאני אומר לך. אתה יכול לקחת עיתון ואתה תמצא את השואה. באיזשהם הקשרים. לא רק פוליטיים, לא רק היסטוריים, אלא גם השואה בתיאטרון ובספרות ובשירה אפילו. עד כדי כך שהשואה הפכה לאחד המקורות שמורשת השואה הפכה לאחד המקורות שמהם הישראלים שואבים את מרכיבי זהותם, בעיקר הישראלים החילוניים, אלה שמבקשים קשר אל היהדות, מבקשים את השורשים היהודיים שלהם, אבל לא רוצים לעשות כמו ישראלים חילוניים אחרים שלמשל חוזרים בתשובה, כלומר מתחרדים, מוצאים את יהדותם ביהדות החרדית, כי זה דבר מאוד רדיקלי ומאוד מחייב, או אלה שמחברים את יהדותם עם תחושתם הלאומית והופכים נאמר לגוש אמונים ומתנחלים בשטחים. זה גם כן דבר מאוד רדיקלי, דבר מאוד מחייב, דבר מאוד קשה. מורשת השואה מאפשרת לעצב אותה לפי צרכים פוליטיים וערכיים ורגשיים של אנשים שונים. יש בה משהו יהודי, משהו מאוד אמוציונלי, משהו מאחד את כולם, ובסך הכל בעצם משהו לא לגמרי מחייב. כי כל מה שעליך לעשות זה להרגיש את האסון.
רק הפשיסט רואה בעצם המנגנון השלטוני של המדינה ערך. מי שאיננו פשיסט, יחד עם זה גם איננו אנרכיסט, מכיר בצורך של משטר בעל סמכות שלטונית בכדי שהחברה האנושית תוכל להתקיים. אבל בו ברגע שמדובר כאן למנגנון שיש לו סמכות שלטונית, הוא מסוכן מאוד. כפי שאמר אחד מההיסטוריונים המודרניים, מאמרה מפורסמת מאוד, power always corrupts. אם יש שלטון, תמיד משחית. ולכן פירושה מגבלה לדבר הזה. כי בעולם שאיננו דתי, חילוני הומניסטי, ההגבלה הזה באה מתוך עקרונות הומניסטיים. וזה מה שניסו לעשות אבות החוקה האמריקנית, כשקבעו את הסעיפים המחרים בחוקה בצורת איסורים על השלטון לטפל בדברים מסוימים, או להכריע בדברים מסוימים, או אפילו להתערב בדברים מסוימים. אפילו אם השלטון הזה הוא שלטון הרוב. בעולמה של היהדות ההיסטורית המסורתית לא מדובר על סמכות הרוב, כן? מדובר על סמכות התורה. כן, אם מכירים בסמכות התורה, הרי זה כבר מגבלה לשלטון. וכך הייתה המציאות בעולמה של ההיסטוריה היהודית כל תקופה שהייתה לעם היהודי מדינה. כל תקופת בית ראשון שבה הנביאים לא תמיד היו אויבי המלאכים, לא תמיד, אבל הם עמדו מולם ולקחו לעצמם את הסמכות לשפוט את המלאכים. וכך זה היה גם בתקופת בית שני, בתקופה הקצרה של מלכות בית החשמונאים. לכאורה המלאכים האלה עצמם היו הכהנים הגדולים, ובכל זאת החכמים ניצבו מולם. ואני חושב שזאת הנורמה הבריאה בכל חברה המקיימת לעצמה מנגנון מדיני לא פאשיסטי. Thank you.